זה ריפוי עצמי? ריפוי עצמי זה מקום שבו אני יכול לחיות במקום שבו אני חווה רווחה נפשית, רווחה גופנית. זה לא רק מקום שבו אני לא סובל מבעיות או סימפטומים גופניים כאלה ואחרים, כאבים כרוניים או מה שאני סובל ממנו. להיות במקום של בריאות זה להיות במקום שאני חי במקום שבו אני מרגיש שנעים לי לחיות בגוף שלי ונעים לי לחיות בסביבה שבה אני נמצא. איך לייצר לעצמי סביבת חיים וחיים שבה אני חי קרוב לעצמי בהלימה למי שאני באמת, שאני לא צריך לסחוב עליי תדמיות כבדות, תפקידים כבדים ומטען רגשי שאני סוחב ומרגיש כמו קילוגרמים וטונות ומייצר לי לחץ וסטרס ומחלות בחיים שלי. כי אם אני סובל ממחלה או מבעיה מסוימת, מה שקורה בפועל זה הגוף שלי מנסה להראות לי מה אני אמור לעשות, מה אני אמור לשנות, לייצר יותר רווחה בחיים שלי, כדי לחיות חיים שהם יותר בהלימה למי שאני באמת ולא להישרדות שלי.